אצלנו זה קצת אחרת. לסיפור שלנו יש עוד התחלה לפני ההתחלה. נשמע קצת מסובך, בעצם לא כל כך. לסיפור שלנו יש היסטוריה שאותה נגיש לכם פה בקצרה. הקשיבו לנו טוב, כל פרט כאן הוא חשוב מאוד. מיד נתחיל כאן לספר את כל מה שקרה. היו 3 אחים, אלל, גול ורובי. האח קטן הכי נחמד זה שקוראים לו רובי. סליחה, גם אני נחמד, קוראים לי גול. 3 האחים גדלו עם אמא מאמצת. אני מילה ואני האם המאמצת. רגע, איפה אלה? לא עכשיו גול. סליחה. הם היו עניים מאוד, עד שקיבלו ירושה מיטות. הם עברו להתגורר בטירה. שם חיכתה לנו הפתעה. הפתעה איומה ולבלום המרושעת שרצתה לגנוב לנו את כל הירושה. את בטח כבר יודעת שהבת שלה הלנה. התאהבה באח שלנו שקוראים לו אל. איפה אלה? לא עכשיו גול. סליחה. עד לכאן הכל ברור, אז אפשר להמשיך את הסיפור. אם עכשיו הכל מובן, בואו ונמשיך את זה מכאן. אז יום אחד הגיע לטירה הזאת ילונה. נעים מאוד, קוראים לי ג'יין, אני הילדון. רגע, איפה אלנה? לא עכשיו גול. סליחה. ג'יין ברחה מבית היתומים של המפלצת. מפלצת מרושעת ורעה ושמה סיסיליה. על סימרית, ואז לכולם מתברר שגברת בלומי היא הדודה של מה זה השטויות האלה? בלומי נמצא את המצב. ודרשה את הזהב. והיא במה זה הרגע להזכיר את החתול הנהדר שכל אחד מכיר. קבלו את הירושה שלי. יכולות של קסם הפכתי אבנים לזהב ובויסים. מה לקחת את הזהב, להניח לאישה ולנסוע לברזיל ולא לחזור מכאן אף פעם. ניצלתי את כולם כי אין לי חתול מושלם ואין חתול יפה כמוני בכל העולם חשוב מאוד לדעת מה קרה בדברים. הספינה לברזיל, הקסם פג. הזהב הפך להיות סתם אבנים. את מוכנים להגיד לי כבר איפה אלה ואלנה? גול! הם נסעו ללמוד בלונדון לכמה שנים. סליחה. למה אמרת את זה קודם? מה יקרה עכשיו לגברת בלום בלי הזהב? מה זה תולי לנו מכאן? אולי זה משהו מסוכן.